שלום חברים, אני אצל פיליפ בחיפה. שלום פיליפ, רציתי לצלם סרטון אולי קצר, נראה איך זה ילך, אבל מאוד מעניין. פיליפ פשוט בונה אצלו בבית איזה רכיב מאוד מעניין שזה הידרומטר, נכון? זה גם הידרומטר וגם מדחום אלחוטי. שימו לב, זאת אומרת זה איזה רכיב שהוא מודד גם את המדחום, זאת אומרת הוא מודד טמפרטורה של תסיסה, כן, זה לתסיסה מאוד יותר, והידרומטר שהוא, מה הוא מודד בעצם? סוכרים? כמה אלכוהול. אלכוהול יותר. כן, הוא מפענח כמה סוכרים יש בתוך התסיסה, בכל רגע נתון, ומזה אנחנו יכולים לחשב כמה אלכוהול יש לנו. אוקיי, איך זה נראה? אני פה מצלם. המכשיר נקרא אייספינדל, שזה בעצם סוג של קלון של מכשיר מסחרי שקיים בארצות הברית, שעולה איזה $150. וואו, אז זו פרצה הממש זולה שלו. ככל שאני בונה יותר ויותר גרסאות, אני מגיע למחירים הרבה יותר זולים. נכון להיום זה עומד משהו כמו 60 שקל, אולי פחות אפילו. כן. ואני עכשיו עובד על גרסה מוקטנת, שהיא תוכל להיות בשימוש לכל מי שמשתמש בג'ריקנים. מה אתה מתכוון? שזה לא נכנס? המתחום הזה לא נכנס לתוך ג'ריקנים. לחור הזה של ג'ריקן. לחור של ג'ריקן לא נכנס, זה כן נכנס. וזה יאפשר להציס, לכל מי שמציס במיכלי נוטשיל, אפשר יהיה להשתמש בזה. ואיפה אתה מסיק את ה... מזמין את זה באיבאי, זה עולה משהו כמו 3-4 שקלים לאחד כזה. אבל מה זה הפלסטיק הזה? זה בעצם מבחינה שלפני שהיא הופכת להיות בקבוק. מפעלים של משקאות קנים מקבלים את זה ככה, ואז במפעל מנתחים את הצורה של הבקבוק שלה בהתאם. בקבוק הגדול, ליטר וחצי נגיד? ליטר וחצי, שניים, זה נראה לי בקבוק של מיץ, של 2 ליטר של תפוזים או משהו כזה. וואו, איזה מגניב. אז זה בקבוק עוד יותר גדול, אם זה גודל? כן, למרות שאני לא סגור על הגדלים, נראה לי שאפשר לנפח אותם לכל גודל שצריך. איפה אני יכול באינטרנט למצוא את המאמרים, משהו? יש את האתר של הפרויקט בגיט-האב. שזה נקרא... github.com. כן, אפשר לחפש את זה פשוט. כן. ספינדל. יש גם בקבוצת פייסבוק. גם אמריקאים בטח. לטת קשוט ורסברי פאי, גם כן יש קישורים לפרויקט הזה. לטת קשוט זה בעברית? כמובן. כן, לטת קשוט ורסברי פאי, זו קבוצה שפתחתי לפני 3 שבועות. היא פעילה? כן, יש שם איזה 50 איש. מתקדמים, כן? ועל מחשבים. אוקיי. וזהו, זה בנוי בעצם ממחשב קטן. איך הוא נראה? זה נראה ככה. זה המחשב. זה המחשב. כן. רואים אותו פה. מחובר אליו ג'יירוסקופ, מחובר אליו מדחום קטן. זה ניתן קלות, נכון, להוציא אותו, נגיד להחליף את, מה זה, סוללה או... זה סוללה, אבל לא... ניתנת או רגילה? זה ניתן, כן. ניתן. לא צריך להוציא את זה, פשוט פותחים את הפקק, כן. מחברים את ה-USB ומתאינים את זה. תראה לי. אז למה יש 2? אז זה בשביל תקשורת מול המחשב הקטן, והשני זה בשביל לטעון את הסוללה. זה סוללה, כמו שאמרנו, ניתנת, כן. יש פה סוויץ'. מדליקים את זה. זה התחיל, איך אני רואה? יש פה מנורה קטנה שנדלקת. זה בפעולה. זה מתחבר לווי-פיי ומשדר את המידע. זאת אומרת, הוא משדר, הוא בעצמו משדר, כן? הוא משדר את המידע לווי-פיי. ואני יכול... אתה מתחבר לראוטר שלך בבית? לראוטר שלי, כן. פעם אחת אני מגדיר אותו לראוטר שלי בבית, ואז הוא משדר את המידע הזה או למערכת של הקראפטוויר פאי, או לשירותים אחרים שאפשר לחבר אותו אליו. יש אתר שנקרא ביר מוניטור, שגם לשם אפשר לחבר. יש אופציות. כן, ופעם אחת עושים לזה קיול, כן. וברגע שזה מקויל, אז זה כבר לעד יישאר. הקיול הוא איזה צורך? בשביל שזה יהיה מדויק. מדויק אז... מבחינת טמפרטורה? לא, בשביל ההידרומטר. אתה פעם אחת שם אותו בגרביטי של 1000. אתה אומר לו, כאילו במערכת של גרביטי ככה? כן, ואז הוא נותן לך נוסחה, אתה מזין לו, ואז הוא מקויף. איך הוא יודע להגיד כמה יש לך פה אחוזי אלכוהול מבחינת כמה גרביטי עכשיו? כאילו נוכחי, הוא מחשב פשוט לפי הכמות... הוא לא בודק, נכון, בעצמו? הוא לא בודק. אתה צריך להגיד לו. כן, מה שקורה זה ככה, זה שהוא צף בתוך מים. ככל שהגרביטי יורד, זאת אומרת, השמרים אכלו את הסוכרים, אז זה יצוף יותר למטה, נכון? כמו הידרומטר אלחוטי, כמו הידרומטר רגיל. כן, כן, נכון. שוקע ככל שיש יותר אלכוהול. אז הוא אותו דבר. הוא כשהוא צף, אז הוא צף בזווית.
כשנהיה יותר, פחות סוכר, יותר אלכוהול, אז הוא צונח והזווית שלו קטנה. באמצעות חישוב הזווית, הוא יודע לחשב את כמות האלכוהול שיש. מה מגניב. זהו, זה הגרסה הגדולה. זה הגרסה הקטנה, כמו שאמרנו. והמשך תהיה גרסה קטנה. ופה במערכת, תגידו לנו, אנחנו בסרטון על מערכת קצת אמרת על זה, אני רוצה שבסרטון הנוכחי נראה איפה אתה, תראה ברגע שאתה תתחבר. ברגע שאני אתחבר, אז זה יופיע לי פה את הטמפרטורה פה, יהיה לי פה את הגרביטי, ויהיה לי גם כמה סוללה נשארה לי. סוללה בתוך ה... כן, בתוך המצוף. בתוך המצוף. כן, מצוף. וואו. בשבילתי זה עתיד הרחוק. העתיד כבר כאן, יש לנו בית חכם, אז למה שלא יהיה לנו גם בירה חכמה? וואו, טוב, המון תודה, המון תודה. בכיף. אני מאוד שמחתי, מקווה שאתם גם. תודה, חברים. תירשמו לערוץ, משקילי חיים, קבוצה בפייסבוק, יש לנו גם מכנת אלכוהול ביתי אלכוהול ישראלי, ומשקילי חיים בפייסבוק, כמו שזה נשמע. טוב, תודה, להתראות. ביי ביי. להתראות.